אהלן, מה נשמע? ערב טוב לכולם. אני מעבירה לכם תרגיל מדיטציה שנקרא חיבור למקור, מסע אל האחדות הפנימית. אני אנחה אתכם בקול שלי ותמצאו לכם מקום שקט, מקום רגוע. אפשר גם להדליק נר. אתם יכולים לעשות את זה בשכיבה, לעשות את זה בישיבה. מה שחשוב זה באמת מקום שקט, רגוע, נינוח, שאתם מוצאים לעצמכם את הרגע הזה שהוא בשבילכם. אז בואו תשבו או תשכבו במקום שקט ותקשיבו לנשימות הטבעיות של הגוף. עצמו עיניים והקשיבו לנשימות הטבעיות של הגוף. תנו לגוף להירגע, לשקוע. אם חולפות מחשבות, פשוט לתת להם לחלוף. אנחנו ניקח 3 נשימות עמוקות פנימה לתוך הגוף שלנו. כאשר אנחנו נכניס אוויר דרך האף, נעצור אותו למספר שניות, ואחר כך נשחרר אותו דרך הפה באיטיות. אני אנחה אתכם. שאיפה, נשיפה. תנו לגוף שלכם להירגע, לשקוע. לנשימה יש תפקיד מאוד מאוד חשוב בהוויה שלנו. עוד שאיפה דרך האף. ונשיפה דרך הפה. שאיפה נוספת דרך האף. ונשיפה. הרשו לגוף שלכם להתרכך. פשוט תקבצו איבר אחרי איבר, אנחנו נקבץ ונשחרר. נתחיל בכפות הרגליים, לקבץ ולשחרר. שוקיים, לשחרר. ירחיים, לשחרר. אתם תתחילו להרגיש לאט לאט את הגוף שלכם ככה נרגע, משתחרר, מתרכך. כעת נקבץ טוסיק ואגן. ולשחרר. בטן עליונה, בטן תחתונה, לקבץ פנימה. ולשחרר. נקבץ גב תחתון, גב עליון, שכמות אחורנית. ולשחרר. נקבץ את בית החזה, בית החזה, שכמות קדימה. ולשחרר. אתם מרגישים את הגוף שלכם קצת יותר אפוי, נינוח.
אתם יותר רגועים, זה מצוין. כעת נקבץ את יד ימין, זרוע בעמה, כף יד, זרוע בעמה, לקבץ ולשחרר. כף יד שמאל, זרוע בעמה, לקבץ ולשחרר. מצוין. תנו לכתפיים להשתחרר, נרים אותם כלפי מעלה. ופשוט לזרוק אותם כלפי מטה בחזרה ולתת לכל האנרגיות של כל היום, פשוט להשתחרר ממכם, להרגיש את הגוף שלכם משוחרר, קל, רגוע, שלב. תרגישו את הפנים שלכם נרגעות, שאין כבר מתח. מצוין. דמיינו שאתם עומדים במקום שקט, מקום שנותנת לכם תחושה של ביטחון, שאתם במקום בטוח. זה יכול להיות בטבע, שדה פתוח, חוף ים, מקום שבו הנשמה שלכם מרגישה בבית. שימו לב לאור הדין שמופיע מולכם. זה יהיה אור רך, נעים, עוטף. האור הזה מתקרב אליכם לאט לאט. ככל שהאור מתקרב אליכם, אתם תרגישו תחושת רוגע, שייכות וחיבור. האור נוגע בלב שלכם, ומתוך הלב האור מתחיל להתרחב, והאור מתפשט ומתפשט אל כל הגוף, אל הראש, הידיים, הרגליים. ועכשיו תדמיינו שכל אחד מהאנשים שנמצאים במרחב שלכם מוקף גם הוא באור. תרגישו כיצד האורות מתחילים להתחבר, כמו חוטים של אור, לב אל לב, נשמה אל נשמה. אתם יכולים גם להרחיב את המעגל, ולא רק מי שנמצא כרגע במרחב שלכם. אם יש עוד אנשים שאתם מרגישים שאתם רוצים להרחיב את השייכות, את הקרבה. האורות מתחילים להתחבר כמו חוטים של אור, לב אל לב, נשמה אל נשמה. ואתם מבינים בעדינות. אנחנו שונים, אך מחוברים. כל אחד ייחודי, אך שייך לאותו מקור. הרשו לעצמכם להרגיש את החיבור הזה, ללא מאמץ, ללא צורך להבין, רק להיות.
שאלו את עצמכם בשקט, מה אני מבקשת? מה אני מבקש לקחת איתי מהמסע הזה? אפשרו לתשובה לעלות. זה יכול להיות מילה, זה יכול להיות תחושה, צבע, צורה. זה יכול להיות גם שקט. פה נשימה עמוקה, שאיפה דרך האף, נשיפה דרך הפה. הניעו את כפות הרגליים, כפות הידיים, חייכו, להתמתח, ובקצב שלכם לפקוח את העיניים. החזירו בעדינות את תשומת הלב שלכם לגוף, לחדר, לכאן ועכשיו, עם חיוך, רגועים, שלווים ומחוברים. מה שלומכם? אתם מוזמנים לכתוב לי. שתפו אותי. להתראות, אהובים.